נמצא פה בקיר תת-קרקעי. עשינו לו מערכת איטום עם ריאקציה לבטון, יריעות איזופרוף של חברת אחאב, וממש כמו בתנאי מעבדה חפרנו ואני יורד לבדוק את ההיקשרות של מערכת האיטום לבטון, וזה פשוט תוצאה מדהימה. זה הרבה יותר מהלחמה, זה הרבה יותר מהתזה, זה הרבה יותר מכל מערכת איטום שאפשר להציע. ההיקשרות פה היא היקשרות של 100%, לא פחות מזה. ממש, אני פה פתחתי בכוח, ממש עם הרבה מאוד כוח פיזי, וזה בדיוק הפס חפיפה גם, זה בלי הדבק הכימי. ומעבר לזה אני מפעיל המון כוח, אי אפשר לפתוח, פשוט אי אפשר. ההיקשרות היא חזקה מאוד, זאת באמת המערכת איטום הכי טובה שאפשר להציע לחללים תת-קרקעיים, פשוט מדהים, כל הכבוד לטכנולוגיה.